בינתיים, אחוזים נמוכים בשקלול שתי המסגרות, רק 15% ללורנס היל מבחוץ. אולי לבוא מהספסל יהיה לו יותר טוב, וגם לשון לפתוח בחמישייה. שבע להתקפה הזו של חולון. דייסון מקבל חסימה, הנה דני אל מאה פינה לשלוש, זה נכנס לשער הראשונה של חולון הערב. כן, וזה חשוב כדי לפתוח קצת את ההגנה של הבלגים. מרגיש בנוח. לאו. דייסון שוב עם דניאל, שוב מאותה פינה, גם זה נכנס, יופי של פתיחה לשון דניאל עם שתי שלשות רצופות. שבע, שש. שלוש, כדור קשה לדניאל, יופי של עבודה של שון דניאל עם הקרש, חולון, 14, הבלגים, 8. הגנה טובה של חולון, עכשיו בואו נראה ניסיון לשלשה של ביגז לא צולח, אבל לוקח את הריבאונד, עולה לשתיים, והנה יש לו את הסל הזה. עכשיו גם דניאל, גם ארוש, גם פרחי בחמישייה של חולון, יחד עם אסל והיל. ארוש כל הדרך, איזו כניסה של שלומי ארוש. חוצפה ישראלית קוראים לזה. טוב, אופקינס מקבל צל הבלגים, עולה שוב לזריקה אופקינס. הנה, הוא מתחיל לקחת את העניינים לידיים אופקינס. שלוש התקפות רצופות הולכים אליו. גרועים מאוד לשלוש העונה. הנה, בצד השני, טונדיק, חולון לא שומרת, ונקלט שוב לפיגור, 23-21 לבלגים. אסל כבר עם שש. והנה אליו, מתחיל לחפור, מתחיל לחפור, עושה סל גדול, ילך גם אל הקו, האיש הזה כבר מתחיל לעלות מעל הממוצעים שלו. סמית, מוציא את זה לדניאל, מתחיל מקדימה, למטה, שום דניאל, עם משחק מצוין עד עכשיו, צריך לקבל כדורים. שום דניאל? כן. ביגז עכשיו מוציא את זה לאופקינס, הוא צריך את השנייה בשביל לזרוק, הוא מחפש אותה כל הזמן אופקינס. עוד חמש לזרוק, כדור לא טוב שלו, נוחת אצל טונדיק, משאיר את זה לאלה, וזה סל שחבל מבחינת חולון לקבל. יש לו נוכחות בלתי רגילה לבחור הזה. דניאל כבר בורח הצידה, הנה אסל מגיע מאחור, היל מוריד כדור, דניאל לשלוש, יש לו את זה, שלישית של דניאל. מאופס מאוד היום, בעוד... הנה מורס, בוא נראה את חולון עושה סטופ בהגנה עכשיו. תראה את הופקינס חופשי לבד, זה אסור שזה יקרה. הופקינס ממשיך לעשות מה שהוא רוצה. מוס לשלוש. נכנס. הרבה מזל בזריקה הזו, והנה פסק זמן. הנה ביגס. שבע לזרוק, לאו מקבל, אסל שם עליו יד, מורס עם ביגז, איזו התקפה יפה של הבלגים, מפנים את אופקינס לזריקה, הבלגים עושים עכשיו בית ספר לחולון בהתקפות, מחפשים את אופקינס, התקפות ארוכות, אופקינס עם עוד שלשה, יש לו כבר 16, עכשיו הכדור פנימה לאסל, יש עבירה שלו, נקודות של אסל, חשוב לחולון. מילה טובה ללורנס היל על האסיסט המצוין הזה. יוצא קדימה, הנה דניאל, מוותר על הזריקה. מגיע היל מאחור, עושה נקודות, יש גם עבירה עליו, היל במשחק לא רע בכלל הערב. הוא לא משחק טוב עכשיו, עוד עיבוד כדור של הבלגים, דייסון כל הדרך! וואו, ג'רום, דייסון מקפיץ אותנו ואת הבכיר. כן, אמרנו קודם, זה השחקן שיעיר פה את האולם עד ללוח, עד לחישור. ואולי, אולי גם להוות איזשהו מקרה בפנים. ארוש, עם השלשה הזו. מעלה את חולון ל-64. מילה יותר מחצי אולם, הרבה יותר מחצי אולם. ומקבל משחק טוב עכשיו של הקבוצה שלו. כן, כן, הרבה אוהדים. ממש הגיעו הרבה עם התחלת המשחק. הבלגים עם שלוש נקודות בלבד ברבע הזה עד עכשיו, וחולון, חולון, עם דייסון, האם הוא עושה כאן עוד שלושה? מה אתה אומר על האיש הזה, דייסון? חצי שני גדול שלו. ארוש רוצה גם אחת, יש לו! חולון ברבע ענק, האוהדים רוקדים. 50 שניות אחרונות, הופקינס לדריזן, גם זה לא נכנס, אבל טונדיק מתקן את זה. תשמע, הם עושים את זה בערב לא מי יודע מה של זק ווזה. בערב סביר לא יותר מזה של פרנק אסל, כל האחרים התעלו. במיוחד ג'רום דייסון. זהו, זה נגמר, חולון מנצחת 88-64 את הדברפן הבלגית, ורושם את צד ענק לעבר ההפלה לשלב הבא ביורו צ'אלנג'.